המרכזי בדוח שלנו על מצב המדינה השבוע הוא יושב ראש האופוזיציה והמחנה הציוני, יצחק בוז'י הרצוג, שלפי הסקרים בינתיים, המפגש שלו כרגע מאחורי הקלעים עם מני נפתלי, זה הכי קרוב שהוא יגיע לבית ראש הממשלה. אבל זה גם משהו. תגידו תודה רבה לרמי הויברגר, ותגידו שלום ליצחק. ערב טוב, אדוני. ערב טוב, יקירי. זה בדיוק הזמן לצאת להפסקת פרסומות קצרה. נחזור עם כל השאלות הקשות לחבר הכנסת הרצוג. בינתיים אתם מוזמנים להיכנס לפייסבוק שלנו ולענות על השאלון איזה תפקיד אתם הייתם יכולים למלא בגיל 15. כבר חוזרים, אל תלכו לשוק. חזרנו. אני מזכיר לכם שאתם יכולים למצוא אותנו גם באפליקציה החדשה של ערוץ 10 ובאתר שלנו ובפייסבוק ובאינסטגרם, ויש לנו גם דף בבמה חדשה שבו אנחנו כותבים שירים על בדידות. שיר אחד כתבתי. תרגע, עליך מגיע. ואנחנו גם מגייסים כסף בהדסטארט כדי להוציא אלבום שבו אידו שר את השיר. אנחנו חזק מאוד בניומדיה. חזק בניומדיה. תגידו שוב שלום ליושב ראש האופוזיציה והמחנה הציוני יצחק בוז'י הרצוג. חיים, מה שלומך? חיים בוז'. חבר שלך. רואה שאתם שותים. מה? אני הבאתי לכם מתנה. מה זה? זה בקבוק וודקה? לא, זה לא בקבוק וודקה, זה דובי. יש בקוקאין. היום שאני ידעתי שאתם הולכים לרחל עליו. כן. זה לא נעים. זה לא מאחורי הגב. מה תספר לי? מותר לא להגיב. קיבלת אותו משלי יחימוביץ' ליום האהבה. רגע, זה טדי כן? זה מצלמה של לראות אם המטפלת מתעללת בילד? לא, זה מה ש... בואו אני אספר לכם את הסיפור האמיתי. בואו אני אספר את הסיפור האמיתי. המטפלת של בוז'י היא זאת שנתנה לו את הכינוי בוז'י, היא מספיק התעללה בילד. הסיפור האמיתי שבעקבות מלחמת לבנון השנייה, לפני 10 שנים, שבה קרסו שירותי הרווחה כמו כל דבר אחר, ב-2009, כשהייתי שר הרווחה בעופרת יצוקה, הפעם המדינה לקחה אחריות, ואני הובלתי את המהלך הזה, ובמקלטים, בעוטף עזה, עשינו מבצע עם העובדים הסוציאליים, מבצע שנקרא חיבוקי, חילקנו לכל הילדים, בין היתר, חילקנו להם דובי. וזה מה שהם אכלו. ואני, תראו, זה סמל המדינה. ומיכל אמרה, מיכל אמרה לי, בוז'י, זה נשאר בסלון כדי שתזכור את הילדים, שלא יחזרו למקלטים, וזה האתגר הגדול של ישראל. אם הם מזהים פתח של מנהרה, הם יכולים לדחוף מה את הדובי. בינתיים, תראי, ביבי חפר על איראן, והחמאס חופר לנו מנהרות. זאת המציאות. וואו, מישהו בא, מישהו בא לצאת. אדוני. אדוני, מאז הבחירות, במקום לייצג בגאווה את המחנה החילוני, הרציונלי, הליברלי, אתה מנסה להתחפש. אתה מתחפש לימני, ושם ביבי מאכיל אותך אבק. אתה מנסה להתחפש למסורתי דתי, ושם בנט מאכיל אותך אבק. אתה מנסה להתחפש לביטחוניסט, ושם ליברמן מאכיל אותך אבק. מאלה שאתה מחסל את השמאל, לך, זה לא מסוכן עם כל האלרגיה? אני אגיד לך את האמת, כאן אין לי תשובה, לא מצחיקה ולא מגניבה. אני דואג לשני דברים, לביטחון ישראל, ולכך שישראל תישאר מדינה יהודית. ולא מדינה ערבית יהודית, ולכן אפשר לצחוק כמה שאנחנו רוצים, אבל זו המציאות ובה אני נאבק. אבל אתה, לפני הבחירות שאלנו שוב ושוב, למה שאתה ויאיר לפיד לא תקימו ביחד גוש שמאל מרכז? עכשיו כשאתה מגדיר את עצמך יותר קיצוני מביבי ויאיר הולך לכותל עם טלית, למה שלא תקימו ביחד גוש ימין חרדי? היום שערוץ 10 וערוץ 2 מתחברו, נדבר. אותו דבר בדיוק, תשמע, בסופו של דבר, אם יש חיקוי, אז עדיף ללכת למקור. והמקור זה אצלי. חשבתי שאתה אומר, אם יש חיקוי כבר, עדיף ללכת לביבי, כי אתה מנסה נורא נורא להיות יותר ימני מביבי. יש הבדל עצום ביני לבין ביבי. ביבי לא מוכן להיפרד מן הפלסטינים, זאת המציאות. ביבי גורר אותנו בכוח, בחוסר מעש, להיות מדינה ערבית יהודית. זה הכל. ועל כך אני נאבק, ובגלל זה באתי עם תוכנית ההיפרדות שלי. וכשמנהיג בא עם תוכנית היפרדות, הוא בא מהצד השמא... ואז מה הבעיה? הצד ה... תגיד את זה, רק תגיד את זה שאתה מהצד השמא. אז מה הבעיה? מפלגת העבודה היא מפלגת? מרכז. לא, מפלגת העבודה. יושב לי מלחק. כן, חבל, ואני... כן,
חשוב להגיד לצופים שלכם זה נראה כאילו בוז'י הוא שמאל מרכז, אבל מהצד שלנו זה ימין מרכז. זו בדיוק הייתה השאלה שלי, שאני מניחה שבעקבות אכזבת הבחירות עשית חשבון נפש יסודי, ושזה יפה שאתה מסתכל באומץ במראה, אבל אולי בגלל זה התבלבלו לך השמאל והימין. תשמעי, עינב, אנחנו נמצאים בגל טרור נורא, אנחנו נמצאים בתקופה קשה. רק ביום חמישי האחרון היה עוד פיגוע קשה, נרצח עוד ישראלי. אז בסופו של דבר אני מתכתב עם המציאות. אני טוען בימים האלה, בתקופה הזו, אני לא יכול להביא שלום מעבר לפינה. לא יכול, לא כשביבי ואבו מאזן שם. אבל אפשר לייצר מהלכים שיבטיחו את החזון של שתי המדינות, ואפשר בראש ובראשונה להיפרד בינינו לבין הפלסטינים כך שיהיה פחות טרור. וזאת התוכנית שלי. איך אתה מתכוון להביא להפרדה עם הפלסטינים? עם אבו מאזן אין לו אינטרס, אין לו רצון, אין לו שום לחץ. איך אתה תעשה את זה? אני מנסה לשכנע את הישראלים. השתכננו. איך תביא את אבו מאזן? בלחץ ציבורי עצום. לא, ההפרדה היא, היתרון בהפרדה שזה מעשה ישראלי. זו פעולה ישראלית. מה, בחומות? השלמת הגדר שאתה הולך לבנות חומות. מה, מה זה הולך לבנות חומות? מה, תפרד? כמה אתה בונה בלי? אתה יודע מה, אתה נשמע כמו אלה שתקפו את שרון לפני שהוא שם את הגדר. הגדר הורידה את הטרור ב-100%. זאת האמת, גדר הביטחון. ומצד שני, אני גם אומר, מעבר לגדר, להקפיא בנייה מחוץ לגושים, לתת לפלסטינים את הזכויות האזרחיות, לנהל את חייהם, כך שסוף סוף יהיה להם תשתית למדינה. איך תוציא מאות אלפי מתנחלים ומאות אלפי פלסטינים? אני כרגע, צהל נשאר בשטח, אני לא מפנה אף התנחלות. אני אומר, צעדי ביטחון שמפרידים מצד אחד, מאפשרים לפלסטינים צעדים דרמטיים לבנות את ביתם מצד שני, ליצור ועידת ביטחון אזורית מצד שלישי. אלה המהלכים, וגם לשים דברים, תשמע, אם אנחנו לא רוצים ראש עיר פלסטיני בירושלים עוד כמה שנים, אנחנו צריכים להבין ש-28 כפרים פלסטינים שעוטפים את ירושלים, הם לא באמת ירושלים. לא אמרנו לשואפת עירך ברחמים תשוב. וכשרואים את הנולד ואומרים אמת לציבור, גם לוקחים החלטות היסטוריות למען ביטחון ישראל. צריך לתת את כל השמאלנים חיות כפיים. להגיד שבאמת אתה אמרת ואתה גם אומר עכשיו שצריך להיפרד מהפלסטינים, אבל איך אנחנו אמורים לקבל את זה ממישהו שבבירור לא מצליח 50 שנה להיפרד מהדובי שלו? כבר הסברתי את ההיסטוריה של הדובי. ההיסטוריה נגעה... היסטוריה קרבית מפורדת. מה זה קרבי? הדובי בא ממפלגת ימין מרכז. זה דובי חנין. לא דובי חנין, זה דובי שילנסקי. חס וחלילה. אז יש לי שאלה, כשאתה הולך ומסתובב בירושלים, אתה הולך עם ביטחון, או שיש לך איזשהו חשש, כאילו גם מדקירה בגב במפלגה שלך? תשמע, שום סכין שאני מקבל במפלגה שלי, וברוך השם, לא מעט סכינים, ללכת שם לא דומה לסכינים הנוראיות שאנחנו רואים בכל רחבי הארץ. לא דומה. למרות הדקירות על הגב שלי, לא חסר. תגיד, אתה מקבל כל כך הרבה ביקורת משלי יחימוביץ' ששקלת לפתוח סופרמרקט? לא. קודם כל, תשמע, שלי, אתה יודע שאני אוהב מאוד את שלי. פוליגרפי ברחבי הארץ. אני מתפוצצים שם. מה זה? כן, לא מסלחת. אוהב, ממש הלכת עליו. אוהב מתחתן. באמת, אוהב רוצח מתחתן. מאז שגורי עזב, עליתם ברייטינג, כי עידו בא או מה? שוב קריאת מציאות לא לגמרי נכונה. היי, היי, יו"ר האופוזיציה מדבר. תיתן לו לדבר. אני חושב שאימרתם נכון, זה שבוע של קזינו, אימרתם נכון, גורי לא פה, הרייטינג עולה. אז אפרופו הקזינו, יש לי שאלה. האם אתה בעד קזינו באילת? כי הם די בונים על אנשים שבאים כאילו עם ביטחון מאוד גבוה ואז מפסידים את התחתית. אי, זה היה חזק, שנון, חזק. תודה. דבר אחד טוב יהיה מהקזינו. שאורן חזן יהיה פחות בכנסת, יותר פחות. זה עבודה שלי. ממש. כמה לא רוצה אותו בכנסת. מר הרצוג, אתה בשבועות האחרונים אמרת ככה, שאתה בעד מיטוט מנהרות חמאס, שאתה נגד הפיגועים, שאתה נגד הטרור. האם אתה מוכן להצהיר כאן ועכשיו שאתה נגד דברים רעים באופן גורם? או שזאת התבטאות קיצונית מדי בשביל ראש מפלגת מרכז? תשמע, המפלגה שלי הייתה פעם המפלגה המובילה במדינה, והיא באה בדיוק מן המרכז, והנהיגה את המדינה, וראתה בביטחון את המוטיב המרכזי לשמור על מדינת ישראל, וזה צריך להיות ביטחון, והבטחת עתיד שתי המדינות.
אבל בדרך מושכלת וחכמה. אתה שוב משתמש בעבר של המפלגה. כדי להסביר את הבזילה שלך ימינה, אתה כל הזמן מנסה לצייר את עצמך כממשיך דרכו של רבין. תשמע, אם רבין היה יודע לזגזג ככה אומר ימינה ושמאלה, אולי הוא עדיין היה בחיים. היה מתחמק מהזה, אה? אני קטונתי מלהשוות את עצמי לרבין. אני רק חושב שרבין באמת הקפיד לבוא ולומר, גם ב-92 כשהוא נבחר, לא לקיצוניות הימין ולא לקיצוניות השמאל, אלא לישראל שפויה, אחראית, שומרת על ביטחון אזרחיה, חותרת להיפרדות מן הפלסטינים, כך שבסופו של דבר נשמור על מדינה יהודית ודמוקרטית עם רוב יהודי. זאת המטרה שלנו, בשביל זה נבנה פה עם במדינה, הבית הלאומי של העם היהודי. זאת המטרה שלנו. ומה שקורה כיום זה שבאפס מעשה אנחנו מידרדרים לחזון של מדינה ערבית יהודית. את זה אני בא למנוע. אבל בוא נסתכל מה קורה. חוק המישוש עבר, חוק העמותות אושר בקריאה ראשונה, אם אני לא טועה, לחוק ההשעיה יש סיכוי טוב לעבור השעיית הח"כים הערבים. אתה חוזר ואומר שאין ממשלה בישראל. אז למי אתה כל הזמן מפסיד? קודם כל, אני חושב שבתור אופוזיציה, לראשונה בהיסטוריה, או בהרבה הרבה שנים, הקואליציה הפסידה הרבה מאוד הצבעות לאופוזיציה. הרבה מאוד הצבעות. זה לא קרה. זה לא קרה בקדנציות קודמות של ביבי. ולפחות 6 פעמים אני יכול למנות תבוסות שלהם, אנחנו נמשיך. ואני אגיד לך משהו, אם אתה רואה את הממשלה הזאת, לא צריך ממש אופוזיציה. בנט יורה לו בין העיניים, הילד שקד תוקעת לו חוקים, אריה דרי תוקע לו מהלכים. עם קואליציה כזאת, לא ממש צריך אופוזיציה. אומר האיש שמיקי רוזנטל, שלי יחימוביץ' ומזכ"ל שלו חיליק בר תקולו את כל הדברים האלה תוך פחות מחודש. לפחות זה לא מפגיע. ואז העברתי ברוב מוחץ, החלטה מדינית דרמטית בוועידת מפלגת העבודה, כך שאני רגוע, אדוני. בדרך כלל כשאתה רגוע, אבל אתה עירני. בשעה הזאת אני כבר עם פיג'מה. עם הטדי, כן. קוראים לו חיבוקי, אני מבקש. אמרת לאחרונה על ביבי נתניהו שהוא דוגמן. אני טועה אם בעקבות המקרה של ילד זורר, אתה מקווה שאולי יחליפו אותו במישהו בעל חזות ילדותית. אהבתי. נעשה לך. זה נקרא עשה לו גולברי. נכון? במפלגה היועץ... עשה לו את הגולברי. עשה לו את הגולברי, כן. אבל למה באמת, למרות הכישלון של הממשלה במלחמה בטרור, אתה לא מצליח להרים אופוזיציה כמו שצריך? זה בגלל שהמחבלים הם ילדים והם גונבים לך את ההצגה? בגלל שהאופוזיציה היא אופוזיציה שנותנת פייט, אבל היא מורכבת מצד אחד, מימין, ממפלגתו של ליברמן, ומשמאל, מהמפלגה הערבית המשותפת, לא בדיוק יודעים לדבר אחד עם השני, ועכשיו עם הריב בין זהבה לאיווט, חבל על הזמן, ועדיין, בסוף, ברגעים המכריעים, מצביעים בסדר. בסדר, עזוב את האופוזיציה, עזוב בתוך הכנסת, זה ידוע, הקואליציה הזאת של 61 מחזיקה. אתה ונציגים במפלגה שלך, אמרת אחרי הבחירות, אנחנו לא נכנסים לקואליציה, שהעם יראה כמה רע יהיה בממשלת ימין, ואז אולי יבחרו בנו. לא יכולתם לדמיין שיהיה כל כך רע. לא יכולתם. הרצח של שירה בנקי בפשע שנאה בירושלים. לא, אבל אתה מייחס כל דבר, צריך לשים את הכל בפרופורציה, אתה יודע. ברצינות. שירה בנקי זה אירוע נוראי, אבל אתה יכול לתרגם אותו פוליטית חלילה? לא. ציבורית. שירה בנקי ודוואפשי ואינתיפאדת הבודדים. איפה המחאה? איפה הציבור שאתם מוצאים לרחובות? במקום זה, אתה מתחנף לציבור הימני. אתה אמרת בריאיון... אבל זה קשקוש מה שאתה אומר. אתה אמרת בריאיון, אתה הולך ממקום איזה, למקום. מה זה הציבור הימני? יש ציבור עצום במדינת ישראל שהוא לא יודע מה זה ימין ומה זה שמאל. לציבור הדתי, לא לציבור החרדי, לציבור לא המסורתי, אתה רוצה אבל... להביא משם את הכול? אבל זה לא אתה, נכון. מה, אתה הולך ממקום למקום ואומר שגם אתה מנשק מזוזות. אם גם אתה ליאור, מנהיג המפלגה השמאלית מנשק... בוא תלמד אותנו. ליאור, שאני גם אדע איך מנשקים מזוזה ובו זמנית מלקקים לציבור. הקופסאות של פעם. מה אתה חושב, שכל מי שהוא לא שמאל הוא דתי וחרדי, או שמא יש ציבור עצום שנמצא במרכז המפה הפוליטית, שרוצה לדעת שאתה לא תוותר לו אויבינו מצד אחד, תשמור על ביטחון ישראל מצד שני, תחתור לשלום ותדאג לפרנסה שלו. ואת זה אנחנו בסוף נביא. אף אחד לא משיב. כי אם הציבור רואה את המאזן של ביבי בחצי שנה האחרונה, הוא רואה את המאזן, הוא רואה. הוא רואה שאני הזהרתי את נתניהו באוגוסט, שעלולה להיות אינתיפאדה שלישית, ושום דבר לא נעשה למנוע אותה. ואנחנו היום באינתיפאדה שלישית. לא שמע, היו צעקות בבית. כן, היית צעקות בבית. תדבר עם מני, הוא מעביר את המסר. אתה רוצה לדעת מה אני חושב? שאלת מה אני חושב. בוודאי. צ'רצ'יל ובגין
שנים ארוכות ישבו באופוזיציה, נלחמו על הדעות שלהם, שכנעו בדעות שלהם. יפה! ניסו להביא אנשים... והמחנה לא התבכיין, אלא התמיד. ניסו להביא את הציבור לעמדות שלהם. חיכו שההיסטוריה תביא אנשים... אבל אני מביא לעמדות, תקשיב. אתה הולך לעמדות של הציבור. אני חושב שבתחומי אמונות ודעות, באמונות ודעות לא מלגלגים על בני אדם, מכבדים את אמונתם. כל אחד ואחד מאמין כפי שהוא רוצה, לא מאמין. כן מאמין, מכבד את המסורת, לא מכבד, במינון כזה, ממתי במדינת ישראל מלגלגים על מישהו על אמונתו, תפיסתו הדתית? לא, יש הבדל בין ללגלג. זה ממש לא קשור לשום דבר אחר. יש הבדל בין ללגלג לבין להנהיג את הציבור בשנת 2016. אבל מנהיגים את הציבור, מנהיגים ונאבקים יום ולילה, כנגד חוקים מטורפים, וכנגד הקצנה כזו או אחרת. הכל בסדר, אתה. זה לא אומר שלאנשים אין אמונה ודעה, שזכות, בפירוש אפשר לכבד אותה. מר הרצוג, בוא נראה קטע. בוא נראה אותך במפגש עם אדם שאתה מבקש ממנו ברכה להצלחה בבחירות. לא, אצלו. הנה, אתה רוצה כיפה, תהיה כיפה גם. הנה, אתה רואה כיפה. הרב גדול אבא שלו, סבא שלו. כן. יצחק הרצוג. יצחק הרצוג. הרצוג, הרצוג. הרצוג. הרצוג, יצחק בן חיים הרצוג. אני אומר לך, ליאור, שזה דבר הכי ישראלי בעולם. כן? כן. זה ישראלי? אתה הולך בשוק בבית שען ופוגש יהודי קשיש, יראה שמיים, עם פאות, והחבר'ה אומרים לו, סבא, תברך אותו. בסדר, והוא לא שומע. איך זה עזר, אגב, בבחירות, הברכה? כי עברו 9 חודשים ולא נהיית ראש ממשלה, או לפחות יצא לך בן זכר? לחזור למידת המנדטים שהייתה. אתם יודעים מה? אם הייתי תלוי בסקרים, הרי אני כבר שנה ראש ממשלה בסקרים, נכון? אז אני מציע לא להתרגש, לא מסקרים ולא מסכינים, אלא רק להאמין שבמסלול התמדה ארוך נגיע גם ליעד. אנחנו בבחירות האחרונות הוצאנו תוצאה שלא היה לה תקדים. 800,000 קולות, פי 2 מהבחירות שקדמו להן. רבין הביא הרבה עצום. מאז 92 של רבין לא הייתה תוצאה כזו. ואני אומר לכם, עוד מדרגה ועוד מדרגה, ונגיע לשלטון. חבל. אלוני, לסיום, יש משהו שאתה רוצה לנצל את הבמה שלנו כדי להגיד? תראה, א', תודה שהזמנתם. תודה רבה שבאת. זה לא פעם ראשונה. של אשכנזים, אפילו פירות העונה לא עוצרת. אשכנזים, תשמעו. כולם שואלים אותי על גבי אשכנזי, עוד אשכנזי. נכון. כמה אשכנזים המפלגה יכולה לקבל, אבל תמיד נשמח לראות אותו. תראו מה זה, בלי ששאלנו, יצאה התשובה הכי אמיתית על גבי אשכנזי. תראו, המצב שישראל נמצאת בו כיום הוא מצב רע ביותר. ואני חושב שהגיע הזמן לעשות מעשה היסטורי, והגיע הזמן לקחת החלטות, ובמצב שבו אין כרגע יכולת להתקדם עם הפלסטינים בגלל שביבי ואבו מאזן שם, צריך ללכת להפרדה ככל הניתן, לשמור על הביטחון בשורת צעדים שאני שמתי על השולחן, אני מקבל עליה גיבוי גם מן המפלגה שלי וגם ממנהיגים בעולם, ואני מקווה, באמת מקווה, שנראה פחות טרור והרבה יותר אופק של תקווה. לישראלים מגיע פחות טרור ויותר תקווה. אנחנו סיימנו, אתה חופשי ללכת, אתה יכול גם להישאר, אני מציע שתשאל את הקהל מה הוא מעדיף ולפי זה תחליט מה אתה מעדיף.